נו, פסטה? ליה. לא תאכלת? ליה, כן. כן? ליה, כן? ליה רוצה נומי נומי? לא? למה לא? את רוצה לאכול פסטה? כן. את רוצה נומי נומי? לא. ליה רוצה ללכת לטייל, לשחק בשלג? כן. ליה רוצה ללכת נומי נומי? ליה, את רוצה ללכת לעשות נומי נומי? לא? למה לא? ליה, כן. ליה, כן. ליה, את רוצה לראות את הוידאו של ליה? כן? כן. רוצה נומי נומי? את רוצה נומי נומי? לא? למה לא? עוגה, עוגה, עוגה. במעגל נחוגה. עוגה, עוגה. היי. ליה. ליה רעבה? ליה רוצה לאכול? ליה. ליה. כן, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. את רוצה נומי נומי? לא? בטוחה? טוב. בואי אני אראה לך. טוב. מהחלון, כן. מה יש בחלון? יש מה? יש שלג, נכון? מה יש בחלון? מה יש בחוץ? עולה. מה? עולה. נומי נומי. עיבוד. כיבוד? רוצה לשתות מים? את רוצה ענבים? את רוצה עוד פסטה? קלות. את רוצה... קובה. את רוצה עוד פסטה? רוצה נומי נומי? תראי לנו את המוצץ החדש. מה יש לו? איזה עיניים. עיניים? איזה עיניים? מה עוד יש? מי זה? מי זה על המוצצי? תיק. חיפושית, נכון. ליה אוהבת את המוצץ, נכון? ליה, את אוהבת את המוצצי? תתינה. נכון, דודלינה הביאה לך מוצצי. נכון? גבינה, גבינה. טעים גבינה. טוב.